סימן קפ"ח סעיף זין. למדנו בשיעור הקודם שאדם ששכח ולא הזכיר בברכת המזון בשבת רצי, או אדם ששכח ולא הזכיר ביום טוב בברכת המזון יאלה ויובוי, הדין הוא שאם הוא אוחז עדיין בברכת ובני ירושלים, הוא לא סיים עדיין את הברכה, אז הוא חוזר חזרה ואומר רצי, או אומר יאלה ויובוי. ומצד שני, אם הוא כבר התחיל את ברכת הטוב והמיטיב, הדין הוא שהוא חוזר לתחילת ברכת המזון. הוא חוזר חזרה לתחילת ברכת המזון. כי שלושת הברכות הראשונות של ברכת המזון הם מדאורייתא, הם נחשבים כחטיבה אחת, וממילא ברגע שהוא המשיך הלאה להטוב והמיטיב, זה כמו שהוא כבר סיים את ברכת המזון, והוא חוזר חזרה ומברך. באופן שהוא אוחז בין בואי נברך עמו וירושלים לבין ברכת הטוב והמיטיב, ואז הוא נזכר, שכח, הוא שכח לומר רצי, או שהוא שכח לומר יאלה ויובוי. הדין הוא שהוא אומר שם באותו מקום, אם זה בשבת, הוא אומר שם ברכה מיוחדת, ברוך שנוסן, השולחן ערוך הזכיר את זה לעיל, הנוסח הוא ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם, שנוסן שבוסויס למנוחו לעמו ישראל באבו, לאויס ולבריס, ברוך אתה השם מקדש השבוס. אם מדובר ביום טוב, אז כמובן הוא לא אומר שנוסן שבוסויס, אז מה הוא כן אומר? ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם, אשר נוסן יומים טובים לישראל לסוסוין ולשמחו, את יום חג פלוני הזה, ברוך אתה השם מקדש ישראל והזמנים. זה למדנו לעיל. מה קורה בראש חודש? אדם סעד סעודת פת בראש חודש, ואחר כך הוא מברך ברכת המזון, והוא שכח להזכיר יאלה ויובוי. אז מה הדין? אז נלמד בעזרת השם בשיעור שלנו, שיש דברים שיאלה ויובוי של ראש חודש דומה לשבת, ויש דברים שיאלה ויובוי של ראש חודש חלוק משבת ויום טוב. הדבר שזה דור שהוא דומה, שכל עוד שהוא לא סיים את ברכת ובני ירושלים, הוא חוזר חזרה ואומר יאלה ויובוי. ואם הוא אוחז בין ובני ירושלים לבין הטוב והמיטיב, הדין הוא שהוא אומר שם ברכה מיוחדת, הברכה הזאת היא ברכה של ראש חודש, היא לא ברכה לא של שבת ולא של יום טוב. היא ברכה מיוחדת של ראש חודש, ברוך שנוסן ראש חודשים לעמו ישראל לזיכרון, אבל אינו חותם בה. הוא לא חותם בה. אין חתימה. ואם הוא כבר המשיך להטוב והמיטיב, אז הוא בכלל לא חוזר לברך ברכת המזון. ולמה? כי בראש חודש אין חיוב לאכול פת. אין חיוב לאכול פת, ממילא אז לא חוזרים על יאלה ויובוי. זה מה שכתוב כאן, אני אקרא בפנים. אומר השולחן ערוך, אם טעה ולא הזכיר בשל ראש חודש, אדם טעה ולא הזכיר בברכת המזון הזכרת ראש חודש, בין ביום, בין בלילה, אומר, אם הוא אוחז בין בואי נברחמו וירושלים לבין הטוב והמיטיב, הוא אומר, ברוך שנוסן ראש חודשים לעמו ישראל לזיכרון, ואינו חותם בה. משנבו מביא בזה שיש בזה נידון, האם הוא חותם או לא חותם. והוא שנזכר קודם שהתחילה טוב והמיטיב. אבל אם לא נזכר עד שהתחיל הטוב והמיטיב, הוא כבר לא חוזר, כי אין חיוב לאכול פת בראש חודש. מכיוון שאין חיוב לאכול פת בראש חודש, הדין הוא שהוא לא חוזר על ברכת המזון. המשנבו מביא כאן שאותו דבר גם ביום טוב. ביום טוב יש חיוב לאכול שתי סעודות. אדם שביום טוב אכל סעודה שלישית, והוא שכח יאלה ויובוי, הוא לא חוזר, כי אין חיוב לאכול פת יותר משתי סעודות ביום טוב. אז הודר דינש, זה כמו ראש חודש. בשיעור הבא נראה שגם סעודה שלישית של שבת, גם לא חוזרים על רצי. כי שוב, כי חוששים לשיטות שאומרות שאין חיוב לאכול פת בסעודה שלישית, לגבי זה שהוא לא צריך לחזור. ואפשר די מכל מקום יש לומר בתוך שער או רחמון, כמו שנסבר לעיל לעניין על הניסים. אבל רמו אומר אולי לא. יאלה ויובוי אי אפשר לומר באורחמון, כי יש בזה כמה וכמה הזכרות. על הניסים אין שום הזכרה, אז אפשר לומר באורחמון, אבל יאלה ויובוי יש בזה הזכרות, אז לכן באורחמון שהוא לא יגיד את זה.